זה כבר הפך למנהג בשבוע האחרון. מאות מתושבי אופקים יוצאים מהבתים עם דגלי ישראל ומחכים לשיירת המשוחררים משבי חמאס שעוברת בתוך עירם בדרך לבסיס חיל האוויר בחצרים. לצאת עם דגל ישראל מהבית זה באמת תחוש גאווה. אתה רואה פה דגל שחיילים חתמו לי עליו מכל האוגדות. מאוד מאוד מרגש, זה עושה לנו אדרנלין. אני כל פעם כשאני פה ורואה את החטופים בלילה, אני לא ישנה מרוב התרגשות. אנחנו נמצאים כאן כל פעם בכיכר עם כל האנשים של האופקים, האנשים המדהימים שיש כאן, לקבל את בואם ופשוט לומר להם שאנחנו אוהבים אותם. ככל שחולפות השעות והשיירה מתקדמת לעברם, ההתרגשות עולה ותושבים נוספים זורמים למקום. ילדים ומבוגרים, דתיים וחילונים, ימין ושמאל, והמשותף לכולם הוא הרצון לרומם את רוחם של המשוחררים, להראות להם כמה כולנו חיכינו לשובם. בקור, בלא משנה באיזה שעה, אנחנו פה, זה אומנם תחושות שהן מעורבות, אבל אנחנו פה, מחכים להם. ב7 באוקטובר אופקים ספגה מכה קשה עם יותר מ50 הרוגים ועשרות פצועים. רבים מהתושבים שנמצאים כאן עם הדגלים מרגישים שזה הניצחון האמיתי שלהם. עצם זה שהם עוברים פה בעיר שלנו, אחרי מה שהיה פה בעיר עם המחבלים וזה, מדהים ומרגש ברמות ממש. כבר שעת לילה מאוחרת והשיירה עם המשוחררים מתעכבת, אך כל עוד זה תלוי בהם, התושבים המצפים יישארו כאן גם עד הבוקר. לא משנה מתי, מחכים להם עד שיבוא. אני באתי ללכת לישון, פתאום הילדה לבושה, אמא בואי יוצאים, אמרתי לה יאללה, איתך. מאוד מתרגשים, כיף להיות כאן. וזהו, שכל החטופים יחזרו בשלום. זה מה שקורה כאן כרגע בעיר אופקים. עשרות רבות של אנשים שעדיין נמצאים כאן, ולא נראה כאילו מישהו הולך ללכת בקרוב הביתה. הם יישארו כאן עד שהשיירה עם המשוחררים תגיע לכאן. ובסוף, סמוך ל2 בלילה זה קרה, הם הגיעו. אחרי כמעט חודשיים של לחימה, נדמה שלא רק תושבי אופקים, אלא כולנו, זקוקים לכמה שיותר תמונות ניצחון שכאלה. בסוף יהיה טוב, לא לפחד. עם ישראל חי וחזק, ואנחנו ננצח.